טוב, אז עכשיו אני במכונית, אני בדרך לפנבר, אני תכף אסביר לכם מה זה ותבינו. אני רק רוצה דבר ראשון להגיד שאני מסתערת על התאורה, כי כבר חושך השעה 6, והדלקתי כאן את המנורות הקטנות של הרכב, אני מקווה שזה יעזור ותוכלו לראות אותי. בעצם הזמינו אותי לחוות את החוויה של הפנבר. תסלחו לי שלא מסתכלת עליכם, אני נוהגת תוך כדי, ואני צריכה להסתכל על הכביש, אז אני לא ממש יכולה להסתכל עליכם לעשות כל דבר אחר. אז אוקיי, אז אני עכשיו בדרך לשם, בדרך לפנבר. זה בדיזינגוף 290, אם אני לא טועה. זה בצפון דיזינגוף, בתל אביב. ומה שהם יצרו שם במקום הזה, זה בעצם מין מקום שמאגד כל מה שאישה צריכה כדי להתכונן לאירוע, או אפילו חתונה, אם אני לא טועה, הם עושים גם לקלות. אז היה לי באמת יום נורא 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 ארוך. אני מהבוקר הייתי באוניברסיטה בלימודים וסיימתי די מאוחר, ועד שהגעתי הביתה כבר הייתי צריכה לצאת, אז ככה שאני בערך באה ישר משם. אז אני לא יודעת אם אתם יכולות לראות, אבל אין עליי ממש איפור עכשיו, שזה מאוד לא אופייני לי, אבל כן, הולכים להפר אותי, אז הרגשתי מטומטמת להתאפר בשביל זה, בשביל שהכל ירד בשנייה. אז כן, אז עכשיו אני בדרך לשם, אני גרה יחסית קרוב, אבל בכל זאת החלטתי לקחת את האוטו, ושאני אגיע לשם, אז אני אקח אתכן איתי, ואני אראה לכם את המקום, ואני אראה לכם מה עושים לי, ואני מקווה שתהנו. אז נתראה עוד מעט, אני עכשיו אנהג בזהירות, ואני אראה אתכם. טוב, אז עכשיו אני כבר כאן, הגעתי לחנבר, ועכשיו עושים לי שיער. כן, לחפפו לי, ואת השאר אני אראה לכם אחר כך, כי עושים עליי שאני לא יכולה לזוז ובסדק, אז נתראה תכף.
טוב, אז עכשיו יצאתי משם, אני מקווה שוב שאתן רואות, הדלקתי את התאורה של הרכב, אני קוראת, אוי, רגע ירוק, רגע שנייה. היה לי כל כך כל כך כיף, המקום הזה ממש מגניב, נורא אהבתי את הקונספט, ויותר מזה אהבתי את האנשים שנמצאים שם. כאילו בוא נגיד את זה ככה, אני לא מסתדרת עם כל אחד, זאת אומרת בקטע של נותני שירות, אני קשה לי עם אנשים שהם לא עושים את העבודה שלהם, כאילו באמת מכל הלב. אז באמת שכל אחד שהיה שם עשה את העבודה שלו בצורה מדהימה, ראו שזה מתוך אהבה למקצוע, ושבאמת הם כאילו ניסו לעשות אותי הכי מרוצה שיש, אז אני ממש נהנית עם הבחינה הזאת. הבחינה השנייה שבאמת שקשורה לזה, שהייתה שם אווירה מעולה מעולה מעולה. אז אני חושבת שבנות שבאמת רוצות להתאפר לאירוע, ולא רק להתאפר, כאילו באמת להתכונן לאירוע ולהיות מוכנות מכף רגל ועד ראש, זה לגמרי המקום. המחירים גם סבבה לגמרי, בדקתי לכן, פן עולה 75 שקלים, כאילו פן מוצב כזה עם נגיד גלים בשיער או משהו כזה, ותסרוקות, זה תלוי לפי התסרוקת עד כמה היא מורכבת עם כאילו מה בדיוק עושים לכם שם, אבל ראיתי נגיד תסרוקת ממש יפה ב-120 שקל, אני חושבת שזה המחיר של התסרוקת שלי בערך. טוב, אז עכשיו חניתי ואני רוצה להישאר כאן לדבר איתכם, כי אני לא יודעת בדיוק מה המצב בבית כרגע, אם יש רעש או מה בדיוק עושים, אז אני אשאר איתכם קצת כאן באוטו. האמת שיש כאן קצת תנועה, אני לא יודעת, יש כאן הרבה אנשים. אני כאילו לא יודעת, יש איזה חג היום, שמעת עליו, כאילו, תראו, יש כאן מלא אנשים דתיים, לא משנה. בקיצור, פנבר. אז ממש נהניתי שם, עשו לי תסרוקת מהממת. אם אתם יכולים לראות, יש לי כאן צמה, ואז מגיעה עד מאחורה, וכאן כל זה, זה פשוט כזה גלי כזה, גלים. ואיפרו אותי מפרת מדהימה בשם נטלי, אני אוספת אותה לפייסבוק, ביקשתי ממנה להוסיף אותה לפייסבוק כדי שאני אוכל לשלוח לכם קישור, לשים קישור בתיבת המידע כדי שבאמת תוכלו להתרשם. אני כאילו ממש מרוצה ממנה, היא עשתה עבודה מדהימה. מה עוד, גם זאת שאתה הצפונה עם אותה ממש חמודה, לא, בגלל שלא היה לנו זמן, הסתה לי רק מריחת לק ולא מניקור. ואם אתן שמות לב, אני הורדתי את הבנייה שהיה לי הרבה זמן, והציפורניים שלי מאוד מאוד חלשות וקטנות וקצרות, זה נורא עצוב לי, אבל היא שמה לי האמת לק מהמם שמחמיא לציפורניים קצרות, ואני ממש אוהבת אותו, ואמרתי לה שתגידי תשב ושכחתי, עכשיו אני מתעצבנת על עצמי כי אני ממש רוצה צבע כזה, חיפשתי הרבה זמן. רגע, אני אראה לכם את האיפור בלי משקפיים. אני באמת עם משקפיים, כמו שאמרתי לכם, היה לי יום מה זה ארוך, לא הייתי מסוגלת להיות עם עוד שעות. הייתי גמורה מעייפות, אז באתי עם משקפיים, כמובן שכאילו אני מעדיפה כשאני עם איפור ותסרוקת וכל זה להיות עם הנשות. הדבר היחיד שמבאס במקום, שבאמת שלא כדאי להגיע לשם עם רכב, קצת קשה למצוא חניה באזור, אז כן כדאי להתארגן בקטע הזה עם מונית או אוטובוס או ברגל, ולא להביא את האוטו מבחינת החניה. לא תכננתי לצאת או לעשות שום דבר היום, כי אין להם שום דבר, באמת רציתי ללכת לשם ולנסות להתנסות בחוויה הזאת בשבילכם, כדי לספר לכם איך זה, ואני שמחה שעשיתי את זה, אבל אין סיכוי שאני מבטלת על זה, ואני מתה לצאת היום, אז אני כנראה הולכת לצאת תכף, אז יש סיכוי שאני עוד אמשיך את החצי ולוג הזה. כרגע אנשים מסתכלים עליי מוזר, כי הם מבינים שאני מצלמת את עצמי באוטו, אז אולי כדאי שאני אסיים את זה פה. טוב, אז אני כבר אאחל לכם להתראות, כי אני לא בטוחה אם אני אראה אתכם עוד היום. אז אני חוזרת, אני עכשיו אצאת, אני חוזרת הביתה, וישר אחרי זה אני כנראה אצא. אז שיהיה לכם... הנה, אמרתי לכם. הלו. אתה מפריע לי לצלם סרטון באוטו. כאילו בדיוק הגעתי הביתה, אז אני מצלמת כזה את המסקנות שלי, אז אתה מפריע. טוב, אז כבר מאוחר, וחזרתי בטירוף, ואני לא יודעת אם אני עוד אראה אתכן היום, אם אני עוד אצלם היום, אז אני אגיד לכן לילה טוב. ובאמת, אם נסכם את החוויה, בסך הכל הייתה מאוד חיובית, נראה לי שזה אחלה לאירועים, או אפילו ליציאות עם חברות, לדייט או משהו כזה.
מבחינת המחיר, אני חושבת שהוא סביר, זה לא מחיר זול, אבל אני חושבת שביחס לספרים או מספרות או מקומות אחרים זה ממש אחלה. אז כן, תבדקו את זה. ואם אתן גרות בתל אביב, אפילו תקפיצו לראות על מה מדובר, כי ממש מגניב שם. וזהו, אז שיהיה לכם לילה טוב, אני אוהבת אתכם מלא מלא מלא, ונתראה בסרטון הבא. ביי!